מתחילים סדרה שהכותרת שלה היא כל העם צבא, כל הארץ חזית. מה זה אומר? כולנו חלק מהאירוע הגדול הזה שמתרחש, כולנו מעורבים, וזה כולל גם ילדים, אנשים שנמצאים בחזית, אנשים שנמצאים בעורף. ברוך השם, אנשים בחזית עושים עבודה נפלאה, אנשים מהעורף תומכים בצורה שהיא באמת, אין דברים כאלה בעולם. ואנחנו צריכים גם לדבר על לבסס את הגוף הזה, שהוא העורף בעצם. ואני הולך אל היחידה הקטנה והמשפחתית, כל משפחה ומשפחה צריכה לבסס את עצמה. מה שאני לא יודע, אני לא אגיד, אני לא פסיכולוג, אז אני לא אדבר על זה, אני לא איש ביטחון, אני לא אתן לכם עצות בביטחון, אבל אני כן קצת מבין בנושא של כלכלת בית, איך לייצב את עצמו, עסקים קטנים, איך לייצב את עצמם, איך להתחיל לבדוק, לקבל איזושהי תמונה איפה הם בעולם, וזאת תהיה הסדרה, אנחנו נתעסק בדברים האלה, ובדיוק כמו באירוע קרבי, יש דברים שהם החזית, יש דברים שהם יותר לעומק ויותר לעומק ויותר לעומק, אז תעקבו, הסרטון הראשון יהיה על קרב החזית, קרב המעוזים, תזרים המזומנים של כל אחד ואחת מאיתנו.